יש מלא סוגים של מגע. בדרך כלל, עם פנחס זה נגיד פחות משנה, אבל כלבים שרגישים למגע, אז כדאי להתחיל עם הגב של היד, כי זה פחות פולשני. ואתה מדבר ממש על הזזה של האור. זאת אומרת, אתה לא עושה מגע של מסאז', אתה לא מגיע לשרירים ולא לעצמות, אלא אתה ממש, זה כאילו לעשות נעים. אוקיי, כאילו, בתור התחלה אתה רק מציג את היד שלך לגוף. אוקיי, יכול להיות שכלב יהיה איתי סבבה, יכול להיות שלא, פנחס אני נראה לי יכול לעשות לו מה שבא לי. אם זה כלב מאוד עם עוררות, ממש קבועה, אז מה שחשוב זה הרבה פעמים כאילו, אתה יודע, אתה צריך להתחיל במקום שבו הוא נמצא. זאת אומרת, אם היא בדלקה עכשיו, אתה לא יכול להתחיל לעשות לה, מוצי, לאט לאט, היא לא תירגע. כן, אז אחד הדברים שהראו לנו שמתאימים לכלבים כאלה זה הדבר הזה. אוקיי? פנחס, אבל אתה תעשה לו כזה דבר, נגיד, במקום של הפריצה דיס, יהיה לו לא נעים. בגלל זה אני אעשה לו את זה למעלה. ברור, זה צריך לקחת בחשבון פציעות גופניות, ולא לעשות נזק. אוקיי, אבל ממש כאילו בעמוד שדרה כזה. נו, מוצא מעיניים. כן, פה זה נעים לו. אוקיי? אז דווקא המשחק המהיר הזה יכול פתאום תראה שהיא תעצור, עשיתי את זה, אם לא היא תעצור ממקום נעים או ממקום של חוסר אונים? לא, אתה צריך לקרוא את זה. זאת אומרת, הרבה פעמים כלב, אתה תיגע בו נגיד חצי דקה, פתאום הוא ילך. כן. והמפתח בזה זה לכבד את זה. אתה יכול כרגע חצי דקה, אולי מחר תהיה מסוגל דקה. וזה גם משהו שצריך לקחת בחשבון, שזה לא ישר יכול לעשות 20 דקות ברצף. אחרי שאתה מתחיל קצת אז להציג את היד, אתה יכול לעבור, יש פה הרבה עניין של מעגלים. דרך כלל עם כיוון השעון. וזה ממש נראה ככה. אוקיי? יש איזשהו דגש על כלבים חרדתיים מאוד של תנועה המשכית. זאת אומרת, על פנחס אני יכול לעשות ככה ולהרים את היד, אבל יש כלבים שעדיף נגיד להישאר על הגוף. אוקיי? מעגלים, עם החלק העליון של הכלב זה שעה 12, תחתון זה 6, תמיד עושה סיבוב ורבע, אוקיי? זאת אומרת, אם נגיד אתה מתחיל מ6, אתה מסיים ב9, אוקיי? תמיד זה סיבוב ורבע. גם במקום של הפריצת דיסק לעשות? לא, אם יש מקום של הזרמת דם, אם זה בסדר להזרים דם באזור של פריצת דיסק, אני לא יודע. אבל אם יש מקום שהזרמת דם יכולה להזיק, אז לא כדאי. אני זוכר שהיא דיברה על מקרה של גידול סרטני. זהו. שבמקרים כאלה זה יכול להזיק. אז אתה צריך כן לדעת שהכלב בריא מהבחינה הזאת, ואין לו איזה גידול. נכון, פנחס. אוקיי, אז יש את הקטע הזה. אתה עובר לצד השני של היד. היא דיברה על 5 רמות של מגע בכלבים. מרמה 1 שזה ממש כאילו כמעט מרחף, עד לרמה 5 אתה כבר ממש מזיז את האור, עדיין לא שרירים, אבל ממש מזיז את האור. זה אומר שרוב הכלבים אוהבים את איפשהו באמצע. את ה3 כביכול. אז אותו דבר אתה יכול לעשות עם 4 אצבעות, כמו שעשית עם הגב, 4 אצבעות, אצבע חמישית תמיד תומכת. צריך לשים לב שכן היד שלך תהיה ישרה, לא לעשות כל מיני דברים כאלה. אוקיי? אצבע אחת מניחה, 4 אצבעות, אותו עיקרון. אוקיי? זאת אומרת, כל הסיבובים האלה. יש לי גם חום כתוב שאני יכול לסרוק לך. זה מגע... נראה לי הוא מבסוט מכל סוג של מגע, זה לא מדד. אל תהרוס את זה, בסרטון זה יצא סרטון פרסומי טוב עכשיו עם פנחס. אתה לא מדד לשום דבר, פנחס.
אוקיי, מה עוד יש לנו? יש מגע לצידי הגוף של, אתה יורד למטה עם יד פתוחה, אוקיי? נכנס, אתה יכול להסתכל לי לשם, תודה. אתה יורד למטה עם יד פתוחה, וחוזר עם האצבעות. זאת אומרת ככה. פה כן יש יותר מגע, אוקיי? אבל זה, גם פה אני חושב שהקצב יכול להיות משמעות. זאת אומרת, לנסות עם כלב יותר מעורר, אולי טיפה יותר מהר, אוקיי? הוא עוד שנופל הצידה, אתה שם לב? זה טוב שאמרת את זה, כי בעיקרון אפשר לעבוד בישיבה, אפשר לעבוד בשכיבה, אפשר אפילו בעמידה. הדרך היחידה שלא כדאי לעבוד זה שהכלב על הגב עם 4 רגליים באוויר. זה באמת מצב ניתוק מוחלט. הוא ב-45 מעלות. אוקיי, יש את זה. יש סחיטות אוזניים. סחיטות אוזניים מתחילים מהבסיס, וסוחטים את האוזן למטה. אוקיי, מתחילים מהבסיס, סוחטים את האוזן למטה. כן, תמיד צריך להיות ער למה הכלב חווה, אני לא רואה את הפנים שלו כי אין לה פרצוף. אתה צריך להיות מאוד ער לאם זה נעים לו או לא נעים לו, אם לא נעים לו פשוט לנסות משהו אחר. זאת אומרת, יש כלבים שאוהבו מגע אחד, יש כלבים שאוהבו מגע אחד, יש כמוהו שאוהבו הכל. אוקיי, מה עוד יש לנו? יש לנו סיבובי זנב, באמת עבור יותר קרוב. זה מעניין, כי הוא פחות אוהב שנוגעים בסדר. אוקיי, אז בעיקרון, בהתחלה גם כשאנחנו מציגים את היד שלנו, הרבה פעמים שיש אזור בעייתי, אז הטמפרטורה שם תהיה גם שונה. תהיה או חמה או חמה בצורה בולטת, או קרה בצורה בולטת. איך קשה לזהות את זה בכלבים כל כך הרבה פרווה? לא, דווקא לא. אם אתה מצמיד את היד, אפשר לזהות. אתה אחרי איזה 2 שניות, אתה מרגיש את החום של הגוף דרך הפרווה, ואתה יכול להרגיש לא באמת, כאילו... יהיה לך קשה מאוד לזהות על פרווה כזאת. לא, יש, פשוט, אני מרגיש את הטמפרטורה, היא פשוט די אחידה בכל הגוף. זאת אומרת, אני לא מוצא איזה משהו... פה באזור של ההשוואה, אני טיפה יותר קרה. לא, אין משהו קיצוני. בקיצור, אז אתה יכול לזהות ככה אזורים בעייתיים. כשאתה מזהה אזור בעייתי, אתה לא ישר ניגש לעבוד אליו, אלא אתה בונה את הדרך אליו. ואם זה במעגלים, אז אתה מתחיל רחוק ממנו, ואתה לאט לאט מתקרב ובודק את התגובה. כנ"ל אם אתה יודע שזה אזור רגיש של הכלב, אוקיי? אני יכול נגיד לעשות את המגע הזה, פנחס, ולתת לו איזה דקה כזאת, ולאט לאט כאילו להתקרב לאזור של בסיס הזנב. אצלו הבעיה היא יותר באזור הזה. כאן. על עמוד השיקום. יש ממש דיסק שאתה תרגיש שחסר. אבל הוא נותן לך לגעת בו, שזה ממש קיצוני באזור הזה. אבל זה, עוד פעם, אני מזיז את האור, אני לא לוחץ. זה מה שחשוב להבין. אם אתה לוחץ, אתה באמת יכול לגרום נזק לכלב שיש לו בעיה. אם אני רק מזיז את האור, אני לא אמור להרחיב לו. לפעמים כלבים, אתה יודע, לא, יש כלבים כמו פנחס שלא יגידו, פשוט יסובב את הראש, כאילו, מה עשית לי? צריך לשים לב, לקחת אחורה ואולי לנסות עוד פעם בפעם אחרת, או אחרי כמה דקות. זה לא, כי הוא תוצא כזה את עצמו. עכשיו, ההזזה של הזנב, זה לתפוס את הזנב מהבסיס, כמה שיותר קרוב לישמן, פשוט להתחיל לעשות תנועות מעגליות קטנות. יהיה מאוד מעניין לראות איך הוא יגיב. פה זה פחות קריטי הכיוון, פשוט מהבסיס, אתה תסתכל על הפרצוף שלו גם, להתחיל עם מעגלים קטנים ולאט לאט להגדיל אותם.
הוא מתחיל קצת עם הליקוקים. הוא מתחיל קצת עם הליקוקים, יכול להיות שזה... לא נעים לו, אבל מספיק שעשית כמה שניות, אתה רואה שהוא כבר קשה לו, יכול לחזור לזה פשוט בפעם אחרת. יכול להיות שזה עניין של גם להתרגל למגע הזה. אחרי שאתה עושה קצת את הסיבובים בבסיס של הזנב, מתחיל לסחוט את הזנב חוליה חוליה, יש כאלה חוליות. מה חמודי? יש חוליות, וזה כמו, איך קוראים לדבר הזה? לחרוזים האלה של הערבים. אוקיי. חרוזי תפילה. חרוזי תפילה. כן, זה מזכיר להם כל אחד כזה, זה תפילה שהם צריכים לומר. אוקיי, אז אתה מתחיל פשוט בין תנועה כזאת, כאילו כביכול לשפר את הזנב, בסדר? אתה לא נעים לך כרגע, ולאט לאט עובר עד שאתה מגיע לקצה הזנב, פשוט עם האצבע. בודק, לא לחץ חזק, לקפל, ליישב, לקפל, ליישב. צריך לשים לב, כן, שעובדים בצורה של הזנב של הכלב. זאת אומרת, אם הכלב יש לו זנב מסוסל, אתה לא תוריד את זה למטה, אתה צריך לעשות את זה, אלא יותר תלך בכיוון של הזנב. אז יש עוד סוג מגע שיש, זה קאוסטרונג, שעון פרה, שזה יד באה לפה, ולכתף הנגדית, אוקיי? זאת אומרת, אתה איכשהו מכסה את רוב הגוף, מהחלק השמאלי, האחורי, אתה מביא את היד, ולפה. רואים שהוא לא... הוא לא אוהב את האזור הזה. הוא לא כל כך אוהב את האזור הזה, צריך לעבור איתו על זה ולהגיע שם לאט לאט. הוא כאילו עושה את זה כמו משחק, אבל הוא לא מבסוט. אוקיי, אז בואו בעצם זה התרגיל להיום. זה הרבה. זה הרבה, ופשוט תתחיל לראות מה הכי חביב עליו. זה לא חייב להיות כולם. זה מספיק שיש אחד או שניים שעושים לו את זה, וללכת איתם ולהתקרב לאט לאט לאזור הזה, ולראות כמה זמן אפשר לעבוד שהוא מרגיש בנוח. אתה יכול להגיד איזה שתי מילים על המטרה של שמה אנחנו עושים את כל זה? המטרה שלשמה אנחנו עושים את זה קודם כל יוצאת מנקודת הנחה, השיטה יוצאת מנקודת הנחה שיציבה משפיעה על מצד רגשי. והיום להמון המון כלבים, ואפילו לרובם יש בעיות של יציבה, הליכה לא טובה, בעיות ברגליים, בברכיים, בגב. יש המון כלבים חרדתיים, כלבים ריאקטיביים, כלבים לאנשים. והרבה פעמים כשאתה מתחיל לעבוד על הבעיה הגופנית, כל העבודה ההתנהגותית נעשית יותר קלה. כי אם אתה ניגש ישר להתנהגות ויש איזושהי בעיה יותר עמוקה, יותר שורשית, יותר בגוף, הגוף בא לפני ההתנהגות. אם אתה מצליח לפתור בעיה כזאת, אז אתה יכול לעבוד בצורה הרבה יותר רגילה ולחסוך הרבה זמן, להיות הרבה יותר יעיל. טוב, לי היה מאוד מעניין, אבל פנחס נראה לי בינתיים קצת שיממת אותו והוא נרדם. תודה מני.